טוב, היי, אני ניר, ומסחר בשוק ההון זאת האהבה שלי. אני פשוט מזמין אתכם לראות את הערוץ היוטיוב שלי ולהשתתף איתי במסע. קודם כל, הערוץ בכללי זה הערוץ אסטרטגיה או טרגדיה. בא לבדוק אסטרטגיות, לבדוק אם האסטרטגיות יכולות להיות אמינות, לבדוק אותן אם הן כמותיות. אני טוען שמה שלא ניתן לכמת, לא ניתן למדוד, מה שלא ניתן למדוד, לא ניתן לסחור. זאת הגישה שלי. ואני מזמין אתכם, כמו שאתם רואים במסך, יש לנו אסטרטגיה די נפוצה. אני רואה שהרבה מאוד חבר'ה מדברים עליה. אני גילוי נאות, אני לא מכיר אותה. אבל לפני שאנחנו נצלול, כל מה שאני אומר פה, שוב, אני לא יועץ השקעות, כל מה שאני אומר פה זה דעתי האישית בלבד, לא המלצה לשום פעולה, אני פשוט בא ומראה לכם את התוכן מבחינת תוכן שלי, מבחינת העברת ביקורת, למידע, ובגדול שיתוף המסע שלי, שמה שאני חושב ומה שאני מעוניין להתעסק בו, אז ככה שתדעו את זה. וכמובן, כמו שאמרתי, נושא הסרטון היום זה שיטת וייקוף. בצורה מאוד פשוטה. אני הכנתי משהו שנקרא גולדן סטנדרט, אוקיי? הגולדן סטנדרט הולך להיות תו תקן שיתחיל, יכול להיות שנערוך, נשנה, נוסיף. אני פתוח גם להצעות, לתגובות, לכל מה שתגידו. הגולדן סטנדרט, צ'קליסט, כמובן מציין פה את המשפט שמה שאני אומר, אם אי אפשר לכמת את זה, אי אפשר לבדוק את זה, אם אי אפשר לבדוק את זה, אי אפשר לסחור בזה, זה מסוכן, ואני הולך לצלול בפעם הראשונה בצורה קצת יותר מתודית, למה אני מתכוון, ואיך אני מתאר בדיוק את התהליך שלי לבדיקת אסטרטגיות, ואיך אפשר באמת לבדוק אם יש פה משהו שהוא כן ראוי להתייחס אליו בכלל מלכתחילה. אז בואו נתחיל. וייקוף. שוב, אני לא מכיר את האסטרטגיה הזאת, התאריך של היום. אני לא מכיר את האסטרטגיה הזאת, אני אשמח לשמוע ביקורת גם ממי שמכירים אותה, אבל בואו נראה מהזווית שלי בתור מישהו שלא מכיר אותה, נראה מה זה אומר. קודם כל בואו נצלול שנייה לחלק הראשון של בדיקת התכנות, זה כשאני פוגש אסטרטגיות, ושוב, יש המון, יש באמת כמויות של אסטרטגיות בחוץ, גם חשוב להדגיש לכל מי שסוחר מתחיל, או כל מי שסוחר בכללי בשוק ההון, או גם משקיעים, כאילו מחפשים תמיד את האסטרטגיית הזהב, משהו שיהיה הסוד המיוחד, אני לא מאמין בזה, אני לא מאמין שיש איזה סוד מיוחד, זה לא רק אמונה, זה גם אפשר להגיד שזה מתבסס קצת על נתונים, אני לא חושב שזה משהו סודי או מיוחד, או יש יתרונות שמבוססים על משהו, היתרונות מבוססים על סטטיסטיקה, יתרונות מבוססים על מדע, אני פחות מבסס את היתרונות שלי על תחושות בטן ונדמה לי. לא יודע, תפיסה אישית שלי, כל אחד כמובן משהו נכון, אבל החלק הראשון של בדיקת התכנות, אנחנו נבדוק אם האסטרטגיה עומד בקריטריונים הבאים, הגדרת משתנים. אוקיי? הגדרת משתנים, האם המשתנים באסטרטגיה מוגדרים בצורה ברורה וניתן להעריך אותם מראש. מה הכוונה? אני רוצה שזה יהיה אסטרטגיה שלא יהיה לי שם דברים משתנים או... אנחנו נצלול פשוט לווייקוף ונתחיל לבדוק שלב אחר שלב, ותוך כדי אני אסביר למה אני מתכוון. אז פתח לי פה ChatGPT, האמת. כי באמת אני לא מכיר את האסטרטגיה. התחלתי לראות סרטונים ביוטיוב קצת, התחלתי לבדוק. וואלה, נראה מסובך החיפוש הזה ביוטיוב וזה, אז אמרתי בוא נשאל ChatGPT. ובגלל זה אני מבקש, כל מי שחושב שאני לא עשיתי בדיקה נכונה, או שזאת לא האסטרטגיה של וייקוף, לטעמו, לדעתו, שירשום לי מה הוא כן חושב. בסדר? אני מזמין אתכם. אז בוא תסביר לי על שיטת וייקוף למסחר בשוק ההון. בוא נראה מה הוא אומר, מה הוא מציע לי. שנות ה-30 של המאה ה-20, השיטה מתמקדת בזיהוי האיזון בין קונים למוכרים. אוקיי. הכסף החכם, משקיעים מודלים, בנקים, גופים מוסדיים, בטח שמעתם, אני שמעתי את המושגים האלה בלי סוף, כסף חכם, סמארט מאני, סמארט קונספט, SMC, אני אגב מעריך את ICT, אבל לא נדבר על ICT, אני יוצא לזה אולי פרק, מי שירצה ICT, SMC וכן הלאה, אני אשמח להתייחס לזה, אבל כרגע אנחנו בווייקוף.
בסדר? נטו כי אני יודע שזה טרנדי ונפוץ. בואו נתחיל לבדוק. יש לנו פה את העקרונות, חוק ההיצע והביקוש, המחיר נע בהתאם לאיזון בין ההיצע לביקוש, אם ביקוש גבוה, המחיר עולה. אם היצע גבוה עד כאן עקרונות בסיסיים בכלכלה, סבבה. חוק הגורם והתוצאה. אוקיי, על זה בדיוק אני מדבר בצ'קליסט. האם המשתנים באסטרטגיה מוגדרים, וזה זה. כשאומרים לי פה, תהליך של צבירה, accumulation או פיזור, distribution, נמשך לאורך זמן מסוים, גם, זה לא, אני לא יודע מה זה אומר, באמת, כאילו אם מישהו יודע לפענח את זה כפשוטו, מהפשט כביכול, אני אשמח, אני לא יודע מה זה אומר. חוק המאמץ והתוצאה, אוקיי, עוד תיאורים כלליים. מושגי מפתח, יש לנו פה גם שלבים, יש את הצבירה, תהליך שבו הכסף החכם קונה מניות במחירים נמוכים. אוקיי, דוגמאות, בוא נעבור למשהו באמת כאילו שאומר לי איך אני... זיהוי שלבים במחזור חיי המניה, חפש אזורים של צבירה ופזור באמצעות גרפים במחזור מסחר. אוקיי, שנייה, בוא נשאל אותו האם יש לנו... האם יש משתנים באסטרטגיה מוגדרים בצורה ברורה וניתן להעריך אותם מראש? בוא נראה. אוקיי, עד כאן אני סבבה עם השורה הראשונה הזאת. שוב, הוא פשוט אומר לי פה ששיטת וייקוף ישנם משתנים מוגדרים וברורים שניתן להשתמש בהם, זאת אומרת הוא כן טוען שאפשר. הוא נותן פה דיסקליימר שיש אי ודאות, אבל הסתברותית ולא חד משמעית, מספיק טוב לי, כל החיים שלנו פחות או יותר. אנחנו זורמים על נדמה לי, גם המדע. כאילו, במובן של סטטיסטיקה, הערכה, מילת הערכה, בסדר? שלבים במחזור השוק, accumulation, זיהוי אזור שבו המחיר נע בטווח צר, לא יודע מה זה אומר, מחיר שנע בטווח צר, עם מחזורי מסחר משתנים, המעידים על קנייה מצד הכסף החכם, אני מניח שיש פה התייחסות לווליום, אבל לא בטוח. נקודות, אוקיי, אני לא מצליח, הערכת משתנים מראש. צבירה ופיזור, ניתן לזהות אזורים מוגדרים בגרפים היסטוריים ולהעריך מתי האזור יסתיים לפי תבניות מחירים ומחזורי מסחר. אני עדיין לא מבין. אני באמת לא מצליח להבין מה זה אומר. אוקיי, בוא נשאל אותו. מה אלגוריתם פשוט שלב אחר שלב למימוש האסטרטגיה. בשוק. אני ממש עושה אלגוריתם, שלב אחר שלב, תגיד לי, אני לא יודע מה לעשות, תסביר לי. מחר נכס, סבבה, הוא נראה שמה משתמע שהוא טוען שאפשר לעשות את זה על כל נכס. ניתוח הגרף, בסדר? נתייחס לשלב 2, זיהוי שלבי השוק, ניתוח הגרף, זיהוי האזור accumulation. אני באמת לא יודע מה זה אומר. המחיר נע בטווח צר. מה זה אומר? אתם מבינים כאילו, באמת, יש לי ביקורת כבר מעכשיו קצת על השיטה, כי נגיד ואני סוחר חדש, בסדר? ואני מגיע ואני מבקש לדעת, אני רואה את זה בהמון קורסים, אני רוצה לדעת מה זה אומר וייקוף. אני אגיד לכם איפה הבעיה, הבעיה כשזה לא ברור, ואתה לא יודע בדיוק מה אתה הולך לעשות, אז בשעת מסחר בלייב, אתה תהיה בלחץ מהסיטואציה, או גם אם אתה תדע כבר לשלוט מנטלית על הלחץ שלך, מה ששוב, אני לא חושב שהרבה סוחרים מתחילים, או כל מי שמתעסק בשוק בהתחלה, גם אם זה סכומים קטנים, באמת גם אם זה סכומים של כסף קטנים, ההתרגשות הראשונית מוכרת לך בערך את המוח, וזה הגיוני, יש מלא דופמין ומלא... אז כשיש אי ודאות, לא רק בשוק, אלא גם באסטרטגיה שלך, בנוסף לנדבך של הרגש, כאילו זה פשוט שילוב מנצח של אי הצלחה.
אין לי איך לתאר את זה בצורה אחרת. אני באמת לא מצליח להבין. המחיר נע בטווח קצר. טוב, אז כמובן המשתנים פה לא ברורים. המשתנים, דוגמה מעשית, זיהת אזור צבירה, המחיר נע בין 100 ל-110 מחזור נמוך, הופעת תמריץ ספרינג, המחיר ירד, אוקיי, פה סוף סוף אני רואה משהו שהוא מתחיל לדבר על טווח מסוים, בסדר? אבל בוא נראה, אני אתייחס לדוגמה המעשית שכתבת, האם זה הנוהל המוגדר באסטרטגיה? או שזה דוגמה ספציפית שהבאת. זה, שוב, גישה רחבה. חבר'ה, אני אשאל אתכם שאלה פשוטה. אתם עכשיו לוקחים אוטו, אתם נוסעים, קונים אוטו, ואני אומר לכם, תקשיבו, לא בדקו, לא עשו לא ניסו לעשות לו טסטים של ריסוק לרכב הזה, לא בדקו כמה הוא בטיחותי, לא בדקו, אמרו שיכול להיות טווחים, בכביש כזה הוא יכול להיות טוב, בכביש כזה הוא יכול להיות טוב, בצורה מאוד מאוד ארטילאית כזאת. אתם הייתם קונים רכב כזה? כאילו באמת אני לא מצליח להבין את הדבר הזה. שוב, יכול להיות שאנשים עושים מזה כסף, אני בעד שאנשים יעשו כסף ויבלו ויהנו, והכל מדהים. ואם אתם עושים כסף מזה, סלמתק. הקטע הוא האם תצליחו לייצר כסף בצורה עקבית, האם המוכרי קורסים למיניהם יכולים לתת ערך שהוא חד דרכי, לתת משהו שהוא ברור ולא משתמע ל3,000 פנים, זה כשיש את הפתחים האלה, אני לא יודע, קשה לי איתם. אז חד משמעית, המשתנים באסטרטגיה לא מוגדרים בצורה ברורה, ולא ניתן להעריך אותם מראש. לא. האם האסטרטגיה פועלת בטווחי זמן ידועים? אני הולך להריץ הבנתם את המסר, בואו נתחיל להריץ את הצ'קליסט. טווחי זמן ידועים מראש, אני מדבר לדוגמאות של טיימפרמים ברורים, כמו שעה, חצי שעה, דקה, 5 דקות, יום, שבוע, שבועיים, חודש, פעם לא יודע, כאילו, משהו ברור. אפשר גם להיות טיימפרמים שנמצאים אחד בתוך השני, נגיד, אתה צריך לוודא טיימפרם גבוה יותר, ואז טיימפרם נמוך יותר, קורלציה ביניהם, משהו, אבל משהו, ואני רוצה אותו ברור, על מנת שאני אוכל להריץ בדיקה בדאטה אחורה בזמן, אני אוכל אשכרה לבדוק בצורה עקבית, בסדר? אם התופעה הזאת חזרה על עצמה. כי אם היא משתנה, אז אתם מבינים שאני לא יכול לקלוט, זה לא אותה בדיקה. זה כמו שאני אגיד לכם, אני מרסק רכב אחד, בבדיקת לחץ לרכב, ואני מרסק רכב כמעט אותו דבר, רק עם שינוי. אז זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. ושוב, המשתנים באסטרטגיה מוגדרים, לדוגמה, ניתן לכם ממוצעים נעים, RSI, או כל דבר אחר שהוא ניתן לכמת אותו, וגם ICT במובנים מסוימים אפשר לכמת, וכאילו אפשר לכמת הרבה מה-ICT, אבל סתם הבאתי כדוגמה, ופשוט לכמת את זה, בסדר? שאני אוכל לדעת בצורה מוגדרת, מה זה FVG, שאני אוכל לדעת בצורה מוגדרת, איזה ממוצע, שאני אדע, כדי לעזור אחורה בזמן. כניסה ויציאה, האם יש תנאים ברורים, אבל רגע, בואו נראה אם האסטרטגיה לפי הזמן, אינה מוגבלת לטווחי זמן מסוימים, טוב. מתאים למסחר יומי או סווינג, כאילו, שוב, סגנון המסחר. רוב האנשים, יש איזו תופעה כזאת של סוחרים שאני לא מצליח להבין אותה, גם אני נפלתי בזה. אתה מתחיל את התהליך, אתה מתחיל ללמוד את הדברים, ואתה מנסה לרדת לטיים פרמים כל כך נמוכים של דקה, 5 דקות. כאילו, יכול להיות שיש אסטרטגיות שעובדות, ושוב, יכול להיות שאתה עושה מזה כסף, אבל יודע מה, אין בעיה, או אתה יודע מה, אין בעיה שתעשו מזה כסף, רק תבססו לי את זה על נתונים. בסדר? תבססו לי את זה שב5 שנים האחרונות, כולל אסון כלכלי גדול, בדקתם שבטווח זמנים X,
האסטרטגיה השיגה תוצאה מסוימת, הדרואודאון היה צורה מסוימת, ובסופו של דבר רווחי ומבוסס על התקופה הזאת, וגם זה עוד לא מספיק בשבילי, לסטנדרט שלי, להגיד, וואלה, הייתי שם את הכסף שלי על הדבר הזה. ואני אסביר ואני ארחיב בהמשך. ניהול סיכון. אני חושב שזה... אתם יודעים, אני כאילו הכרתי משפט שאומר על המוסד, יכול להיות שהוא מבוסס, אני מקווה מאוד שכן, אבל שהם לא משנה לאיזה פעולה הם נכנסים, הם מראש יודעים איך הם יוצאים. בסדר? לטוב, הצליח, לא הצליח, הם נכנסים לפעולה, הם ידעו מראש איך הם יוצאים ממנה. אני לא מוכן לסכן את הכסף שלי, בלי רמת סיכון ידועה, קבועה מראש, מדודה, שאני יכול להכיל אותה. זה המחלה הקלאסית של הסוחרים, בטח של המתחילים, שהם פשוט נכנסים בכמויות, שבאמת, יש משפט קלאסי שאומר, אם אתה בלחץ מהעסקה, סימן שסיכנת יותר מדי. לא יודע. בוא נראה, ניתן להגדיר, הסיכון נקבע לפי המרחק בין הכניסה לסטופ, סבבה, עד כאן נשמע סבבה. כי אני יודע איפה הסטופ שלי נמצא, בתחתית הנר, לצורך הדוגמה של הכניסה. הסיכון אינו מובנה בשיטת וייקוף, אבל העקרונות שם מאפשרים להגדיר את הסיכון בצורה ברורה. אוקיי. הנה, יתרונות של הגדרת סיכון קבוע מראש, שיטה פסיכולוגיה, שוב, אני חושב שזה הדבר שהכי מפיל סוחרים, בטח סוחרים יומיים. יציבות ותוצאות. חבר'ה, זה כאילו, הצ'אט כבר עונה על הדברים האלה לבד, והוא אומר לכם. מניעת הפסדים כבדים, מה עושים כאשר הסיכון לא ברור? הימנע מהעסקה, הצ'אט כבר, אני מת. הצ'אט אומר, אוקיי, כאשר הסיכון לא ברור, פשוט הימנע מהעסקה. תלוי בסוחר, ובאיך הוא מגדיר את זה, זה מה שאומרים פה על שיטת וייקוף, שהסיכון בשיטת וייקוף תלוי בסוחר, ואיך הוא מגדיר את זה, זה נקודת הכניסה והסטופ לוס. אוקיי, נניח, אני אתן לזה את הנקודה, מהסיבה הפשוטה שכאילו זה עוד איכשהו אמר לי כשאתה נכנס, זה בסטופ בתחתית, בסדר? יאללה. כדי שכאילו לא, אני חייב גם להעביר את הנקודה שאני לא בא להיכנס בשיטה הזאת, כי זה אולי יכול להשתמע מהדברים שלי ומהטונציה שלי, אני פשוט משתגע מזה שהסעיפים הראשונים, השלושה הראשונים, עם הרביעי, גם עם הסיכון, זה עדיין לא מספיק ברור, וכל כך הרבה אנשים משתמשים בשיטה הזאת. שוב, אני אשמח שתרשמו לי בתגובות, מה השיטה שלכם, אם יש לכם שיטה ספציפית על וייקוף, אם יש לכם גישה מסוימת על וייקוף, תראו עליי את הדברים האלה, תגידו לי, אני אשמח. אוקיי, האם בוצע בדיקה היסטורית, גם על תקופה קיצונית, או פתח קוד? מה הכוונה בשורה הזאת? אם אני יכול לענות על הסעיפים האלה של המשתנים באסטרטגיה מוגדרים, האם האסטרטגיה פועלת בטווחי זמן ברורים? האם יש לי פה כניסה ויציאה ברורה? בסדר? כי כאן, אגב, כניסה ויציאה ברורה, אני לא יודע אם יש לי כניסה ויציאה ברורה. תענה לי בקצרה, אני לא רוצה שהוא יחפור לי, אבל... אוקיי, הוא אומר שיש פה כניסה לעסקה ברורה, ספרינג, מה זה? אפסרס, לא יודע, פריצת שווא, אישור, נר אישור. האם זה מדיד הכניסות והיציאות, או כמותי בדרך כלשהי? יש הבדל בין מדיד לכמותי, בסדר, אני יכול משהו לכמת, זאת אומרת, אני יכול לאגד אותו לדאטה מסוים, אני אקרא איזה קופסת דאטה, ואז אני יכול למדוד על סמך הסט דאטה הזה, בסדר? זה ההבדל בין מדיד לכמותי. לצורך השאלה, אני יודע שהיא כנראה תעלה. תוכנית מוגדרת, ספרינג, נועד מתחת לטווח הצבירה וחזרה מהירה עם... קשה לי עם מדיד, אוקיי, מרחק באחוזים מתחת לטווח. זה כבר מתחיל להיות ההבדל. אתם יודעים מה ההבדל בין השורה הזאת, הראשונה, הספרינג תנועה מתחת לטווח הצבירה וחזרה מהירה עם מחזורי מסחר גבוהים. אתם מבינים? לעומת מדיד, מרחק באחוזים מתחת לטווח, כאילו 3% לדוגמה. משהו שאני יכול לאחז בו, בסדר? זה ההבדל.
בדיקות נוספות, בדיקות שעוזרות לנו לבחון האם האסטרטגיה, לבחון את האסטרטגיה ולהפוך אותו מחזון למציאות. שוב, כל זה, אני באמת מריץ אסטרטגיות כאלה. יכול להיות שאם אני אפתח את כל האי ודאות הזאת ואני אתחיל לעשות הערכות שלי, או סתם אני אתחיל לזרוק דברים, אני אוכל להפוך את זה למדיד וכמותי, ואני גם אראה לכם דוגמה לאיך כן ניתן להמיר אסטרטגיה. אבל אומר לכם בכנות, נטו מהסעיפים האלה, אני כבר מבין שזאת אסטרטגיה סופר כללית, סופר ניתנה, כאילו שניתן לפרש אותה כל אחד כאוות נפשו. אחלה! אחלה! לא יודע כמה אני הייתי שם את הכסף שלי על זה. שוב, דעתי האישית בלבד, מי שעושה מזה כסף, תהנו, מדהים. אני מקווה שאתם לומדים בצורה מאוד נקודתית, ואני אשמח לשמוע גם, בסדר? האם הברוקר, כאן זה כבר כניסה יותר לפרקטיקה ממש, אני אומר לכם, סבבה, מצאתם איזו אסטרטגיה שעונה לכם על קריטריונים שאפשר למדוד, שאפשר לעשות בדיקה היסטורית, על סמך הסעיפים הראשונים, אפשר לבדוק אם היא עמדה בתנאי לחץ, בסדר? וזה גם מה שבאתי להגיד בנקודה מקודם, זה לא מספיק לי רק הנתונים פה, נגיד ויש אסטרטגיה שעומדת בכל הקריטריונים האלה, אתם תגידו אוקיי, טוב ניר, סבבה, יש משהו שעומד בכל הקריטריונים האלה, מה אתה מציע? זאת אומרת, ברגע שזה כן עומד בקריטריונים, ואנחנו עושים בדיקה אחורה בזמן, אגב, לא רק בטריידינג ויו, פיינסקריפט וטריידינג ויו זה אחלה פלטפורמה לבדיקה ראשונית, או בדיקה לסוגים מסוימים של אסטרטגיות, בסדר? יש שם גם כמה תקלות, אני אעשה על זה סרטון, למרות ששוב, זו מערכת מאוד נוחה, אני מאוד אוהב אותה, אבל צריך להשלים דברים, ולכן זה לא רק מספיק לחזור רק על ההיסטוריה שהייתה, כי אף אחד לא מבטיח שזה מה שיקרה בעתיד. יש לנו עוד צורות של בדיקות, האסטרטגיה פשוט של וייקוף, לצערי לא עולה אפילו לשלב הבא, או לחלק הבא, אני אחשוף אותו ואני אראה מה אני מתכוון, בלי קשר, וכמובן בסוף כל פרק שאני בודק אסטרטגיה, אני גם ניתן לה ציון, בסדר? זה מ-1 עד 30, בחלק הזה, בחלק הראשון יש 10 נקודות, בחלק השני יש 20 נקודות, החלק הזה הוא בכלל בדיקת התכנות של האסטרטגיה, ואני אראה לכם גם למה אני מתכוון, אבל שנייה, בבדיקות נוספות, יש לנו בדיקות שעוזרות, האם הברוקר, איזה ברוקר אנחנו משתמשים, קולמקס, אינטראקטיב, יש הרבה ברוקרים שמספקים עכשיו, לצורך הדוגמה, אפקס, סליחה, וכל מיני ברוקרים כאלה ואחרים, יש ברוקרים שכבר לא עובדים עם ישראל, גיליתי, שלא, כנראה בגלל מה שקורה במלחמה וכל זה, אני לא יודע, באמת שאני לא יודע, למה הרבה ברוקרים גם לא עובדים איתנו, אבל יש מספיק כאילו עם מה לעבוד, אני חושב. האם יש מינוף באסטרטגיה, אתם צריכים לדעת את הדברים האלה, כמה מינוף, במידה ויש מינוף בכלל שהברוקר מספק, מכמה סיבות, המינוף יכול להיות גם יתרון וגם חיסרון, אנחנו צריכים לדעת איך להשתמש בו. החלק הזה, האם ניקחו בחשבון עמלות, מיסים, ספרד, סליפג', אני אפרט, קודם כל זה קטע פסיכי, ואני הייתי מראה, בוא נראה, לא, אין לי את זה פה, בסדר? נעשה על זה פרק אחר. יש אסטרטגיות שיכולות להיות מדהימות, באמת, אתם תראו תוצאות ותגידו, וואו, איזה, אני עכשיו שם על זה כסף, אבל אתם לא לוקחים בחשבון את העמלות. רק העמלות ומיסים, בטח ובטח באסטרטגיות שיש להם הרבה עסקאות, זה גומר אתכם, כאילו באמת, זה גומר אסטרטגיה, אני אראה לכם דוגמאות בהמשך של איך זה נראה, וכמה זה משפיע. יש לנו את נושא הספרד, בסדר, הסליפג' זה כאילו ברמת העיקרון, וזה למה גם אחרי שאתה עושה את כל הבדיקות האלה, עדיין יש מקום טווח לטעויות. ספרד בגדול, אני אכנס להגדרה של איך עובדים עסקאות בשוק ההון, יש מוכר וקונה, נכון? יש את הבוק, וזה פקודות שרצות ממש מהר, בהתאם שוב לנזילות שקיימת, ובספרד זה בדיוק ההפרש בין הקנייה והמחירה, אוקיי? זה בגדול הברוקר מרוויח, סליחה. מזה הוא עושה את הכסף.
הוא לוקח את העמלת תיווך, אפשר להגיד במילים פשוטות, שוב, מי שרוצה לחדד לי את ההגדרה, ככה אני אומר את זה בשפה פשוטה, מנסה להשאיר את זה בשפה פשוטה, ספרד זה כמו עמלת תיווך, בסדר? וזה רמות מוגדרות, יש טווחים שאני יכול לשחק איתם באסטרטגיות, עם סליפג' לא, סליפג' אני לא יכול לדעת מה יקרה, גם אם האסטרטגיה מראה תוצאות מטורפות, יכול להיות שהפקודה שאני אשים בגרף עצמו, יכול להיות שאני לא אכנס לעסקה, גם אם המחיר נגע בטווח מחירים הזה, או שזה יכניס אותי מעל קצת, או מתחת, או שבכלל לא, זה יכול לקרות, זה מה ההבדל בין המעבדה, התכלס לכל מה שאנחנו עושים פה, התנאים האידיאליים, לבין השטח שאנחנו צריכים לקחת גם איזה סוג של מקדם ביטחון, בסדר? האם ברור איזה נכס או שוק האסטרטגיה פועלת? אגב, לגבי וייקוף אין לי מושג, בואו נחדד את השאלה פה. נדבר על וייקוף. לפי מה שראיתי שוב, לא מוגבלת לנכס או שוק מסוים, זה גם קצת דגל אדום מבחינתי, אני חושב שיש סיבה ששווקים מסוימים או נכסים מסוימים מתאימות להם אסטרטגיות מסוימות, יש פרופילים של נכסים, יש פרופילים של שווקים, וחד משמעי, אם זה מתאים להכל, זה נשמע כזה לא too good to be true, כאילו באמת. האם יש הסבר מתי ולמה האסטרטגיה עובדת? אוקיי, זו שאלה מעניינת, שבוא נראה מה הם מציעים לנו פה, החבר'ה של וייקוף. אוקיי, נגיד, בסדר, נגיד, כי כאילו מדבר על עקרונות הכי בסיסיים בכלכלה של היצע וביקוש, תנועות של כסף חכם, מילים מפוצצות, כאילו, באמת, קצת מגזימים אני חושב, אבל אוקיי, מתוך 10 בחלק הראשון, אסטרטגיית וייקוף קיבלה 2, בסדר? החלק השני, בוא נבחן את האסטרטגיה בתנאים מוגדרים. אוקיי, פה אני כבר נכנס למצב שכבר בדקתי אסטרטגיה היא מבחינתי אפשרית, בוא ניכנס לביצועים הכלליים, נדבר על רווח, מספר עסקאות, פקטור רווח, בוא נראה רווח ברוטו, הפסד ברוטו, כאילו יש פה המון מושגים שאני לצערי באסטרטגיה הזאת אפילו לא נכנסתי אליהם, אז אני כן אסביר אותם באסטרטגיות אחרות. השוואה למדד, לאיזה נקודת בנצ'מרק כזאת או אחרת, מן הסתם מספר עסקאות רווח, כל זה מובן, רווח ברוטו, פקטור רווח זה כמה עסקאות רווח הצליחו בחלקי העסקאות שהפסידו בסך הכל, ואז אם זה גדול מאחד, אז אסטרטגיה חיובית. ניהול סיכון, מספר עסקאות רווחיות, רצף הפסדים גדול, זה קריטי, לדעת כמה הפסדים ברצף אסטרטגיה יכולה להחזיק, ליציבות שלנו, לידיעה שלנו, איך להתמודד עם החריג או מה לא, ולדעת למה. שרפ רשיו, אחלה של מדד, יש לנו בדיקות נרחבות מאוד של מונטי קרלו, שאנחנו מריצים 1000 סימולציות על 1000 צורות שונות של המידע מן העבר, out of sample, שזה כאילו אני לוקח דוגמית של תקופות מסוימות, או כאילו ממש אם יש לי סמפל של דאטה, אני לוקח מבחוץ או בתוך, ממש בדיקות מגניבות. אבל בגדול, אין לי פה מה לסמן, אז האסטרטגיה שווייקוף מקבלת אשכרה 2 מתוך 30, זו דעתי האישית, 2 מתוך 30 חבר'ה, זה וייקוף, שוב, אני מבקש, אם יש משהו לומר על האסטרטגיה, אני אשמח לביקורת ולכל דעה, אסטרטגיה או טרגדיה, שמחתי לתת לכם את דעתי האישית, שוב, דעתי האישית בלבד, אסטרטגיית וייקוף, לא יודע כמה הייתי נכנס אליה, אם אתם הייתם רוצים, אני יכול גם לבדוק איך אפשר להגדיר את זה בקוד, כדי כן להמיר את זה למשהו כמותי, אם זה מעניין אתכם, אני אשמח לשמוע, וננסה לעשות את זה ביחד, ונראה לכם יותר בדגש אפילו את ההבדל, בין מה זה אומר כללי מדי, לאשכרה אלגוריתם מבוסס, שניתן לבדוק אותו. תודה רבה לכם, ואשמח לתגובות, לשאלות ומענות, עד כאן אסטרטגיה או טרגדיה.